פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. את אבי לא פגשתי מאז שלמדנו בישיבה, לכן כשהוא התקשר וביקש שניפגש, התפלאתי. כשהוא הגיע, הבנתי כמעט הכל. הבחור הפורח שהיה מלא בשמחת חיים, היה כפוף, העיניים שלו היו כבויות, והפנים נפולות. הוא היה נראה כמו בר מינן, רק בהבדל אחד. בר מינן לא זז, ואבי בכל זאת הגיע. בתחילת הפגישה השלמנו פער של 30 שנה ב5 דקות, ואז אבי ניגש ישר לעניין. אתה בטח שואל את עצמך, אהרון, למה אנחנו נפגשים, נכון? בטח מוזר לך שאני נראה כמו שאני נראה. אני בטוח שאתה גם, אהרון, שואל את עצמך, איך מי שתמיד עזר לכולם פתאום צריך עזרה? אז תדע לך, הכל בגלל הישיבה. אתה זוכר, אהרון, שבישיבה נחשבתי לבחור מצוין? בטח עניתי לו, זוכר ועוד איך, היית מהטובים ויותר, היית סמל, מודל לכולנו, למדת מצוין בשיעורים, תמיד שאלת את השאלות הכי טובות, כולם חיפשו את החברה שלך, בטח שאני זוכר. אני משוכנע שהרבה בחורים, אבי, היו רוצים לעבור את התקופה שלהם בישיבה, כמוך. לכן אני גם לא מבין למה אתה טוען שהכל בגלל הישיבה. זה בדיוק העניין, אהרון, אמר לי אבי, שזה נגמר בישיבה, הכל היה נפלא, עד שהתחתנתי, אבל מאז הכל השתנה בדיוק לצד השני. היה מהפך, אהרון, רק שלא אני תכננתי אותו. בכולל לא הצלחתי כל כך, ומתוך ייאוש יצאתי לעבוד. פתחתי עסק עצמאי, ואחרי תקופה לא ארוכה פשטתי רגל, שקעתי בחובות, והתכנסתי בתוך עצמי. לא הייתי יכול להסתכל במראה. בהתחלה חשבתי, הוא אמר, שהקדוש ברוך הוא מעניש אותי בגלל שהפסקתי ללמוד תורה, אבל בהמשך הבנתי, אהרון, שאת הכישלונות שלי אני צריך לתלות בעצמי ולא באחרים. בהמשך זה גם השפיע על הבית שלי, הוא סיפר. תגיד אתה, אהרון, מי רוצה לחיות עם כישלון מעליך? אשתך, הילדים שלך? מאוחר יותר הוא אמר, מישהו ניסה לעזור לי וסידר לי גם עבודה, אבל מאז החלפתי עבודות באותו קצב שהתאריך מתחלף בלוח השנה. כישלון רדף כישלון, וכעת אני כאן, אהרון, כדי להגיד לך שהכל בגלל הישיבה. אתה מבין, אהרון, לפעמים להצליח זה אסון. אם לא הייתי מצליח אף פעם, לפחות לא היה לי למה להשוות את הכישלון שלי. כשישבתי בבית, הוא אמר לי, מה שאכל אותי יותר מהכל, זה המהפך. שאלתי את עצמי יותר מפעם אחת, איך זה יכול להיות? איך אבי, הבחור המוצלח והמושלם, הפך לכזה כישלון? איך מי שהיה נוגע בחול והופך אותו לזהב, הפך למי שכל מה שהוא נוגע בו מתפרק ונהרס? ואתה יודע, אהרון, מה הכי גרוע? שעכשיו גם האמונה שלי כבר לא מה שהייתה. פעם כשהיה לי רע, עוד הייתי מתפלל, אבל היום, קח לדוגמה את היום, אנחנו שבוע לפני ראש השנה, נכון? כולם מתכוננים, מנקים את הנפש, מקבלים על עצמם קבלות, חולמים על שנה חדשה, על התחלה חדשה עם תקווה גדולה בלב. אבל אני לא מאמין, הוא אמר שאני אומר לך את זה, אהרון, אבל לפעמים אני שואל את עצמי, בשביל מה אני צריך שנה חדשה? בשביל עוד כישלון? בשביל עוד התחלה שהסוף שלה ידוע מראש? לכן האמונה שלי נחלשה, כי אם הקדוש ברוך הוא לא רוצה לקבל את התפילות שלי, לפחות שיסביר לי מה הוא רוצה ממני, שלפחות אדע למה אני סובל. אנחנו הרי מאמינים שהקדוש ברוך הוא טוב ומיטיב, אהרון, נכון? אז בשביל מה השם ברא אותי? כדי להוכיח לי שאני כישלון? אני רוצה לדעת, הוא אמר, מה השם רוצה ממני? אני מרגיש שהשמיים עושים לי דווקא. אני מבין אותך לגמרי, אמרתי לו, זה באמת עצוב. בישיבה כולנו היינו בטוחים שהעתיד שלך מסודר יותר משל כולנו. לכן אני כל כך מופתע וגם כל כך רוצה לעזור, אבל אני לא בטוח שאני יכול. הרי ברור לך לחלוטין, אבי, שאין לי טיפת מושג למה זה קורה לך. אני הרי לא נביא, ואף אחד לא מתייעץ איתי לפני שהוא מחליט מה לעשות, בטח לא השמיים. אלא שלמרות זאת, אני רוצה להגיד לך, אבי, משהו שיכול אולי לעזור. אני רוצה לספר לך על צרות של אחרים. ואיך זה בדיוק אמור לעזור לי, אהרון? נראה לך שאם כולם סובלים זה פותר לי את הבעיה? אולי לא הבנת, אהרון. אני כישלון, אתה לא מבין. הרגשת פעם מה זה לקום בבוקר עם כישלון אחד וללכת לישון עם 2, כשאתה יודע שמחר הם יהפכו ל4? אתה שוב צודק, אמרתי לו. אני לא רוצה לספר לך על צרות של אחרים כדי להרגיע אותך, אלא כדי להלחיץ אותך, כדי שמהיום
לא תמצא מנוחה, כדי שמהיום אבי לא תוכל לישון בלילה, וכשאבי היה בהלם, התחלתי לראות. תגיד, על עזר מציון שמעת? על יד שרה, על עזרה למרפא? בטח אמר לי אבי, שמעתי, אבל איך זה קשור אליי? אני הרי לא חולה. זה נכון, אמרתי לו, אבל זה קשור אליך, למרות שאתה לא חולה. שאלת את עצמך פעם מה מביא אדם כמו הרב לופוליאנסקי להקים את ארגון יד שרה? אז ככה, זה התחיל כשהבן שלו היה זקוק למכשיר רפואי, והפרוצדורה שהם היו צריכים לעבור כדי לקבל אותו הייתה כל כך מייגעת, שהם כמעט נשברו, ואז, במקום להישבר, הם התחילו לאסוף ציוד רפואי כדי שאחרים לא יעברו את מה שהם עברו, וכל השאר היסטוריה. ועזר מציון? כמעט אותו דבר. כשהרב צ'ולק היה אברך צעיר, אבא של אשתו עליה השלום, חלה. במשך חודשים ארוכים הם מצאו את עצמם לצד המיטה שלו בבית החולים, ואז הם ראו איך הורים לילדים חולי סרטן שחיים במשמרות אינסופיות מסביב למיטה של הילד שלהם, קורסים להם מול העיניים. ואז הם הציעו להם להחליף אותם כדי שיוכלו להתרענן. אחר כך זה המשיך בטנדר ישן שהם השיגו כדי לקחת ולהחזיר את המשפחות של החולים הביתה, וזה נגמר אבי בארגון עזר מציון שאין איש היום שלא מכיר. בדיוק כך אגב הוקמה גם האימפריה של הרב פירר. אחד החברים שלו היה זקוק למכשיר רפואי בשביל הבת שלו, והרב פירר דאג להביא את המכשיר מחול כדי לחסוך בעלויות. מאוחר יותר, כשאחד מקרובי המשפחה שלו גם עבר אירוע לב, הייתה התלבטות איך לטפל בו, ואז הרב פירר התרוצץ בין הרופאים כדי לעזור, וככה זה התחיל. זה מדהים, אמר לי אבי, אבל איך זה קשור אליי? פשוט מאוד עניתי לו. תסכים איתי שגם הרב לופוליאנסקי, גם הרב צ'ולק וגם הרב פירר היו יכולים לבחור באופציה שלך. גם הם היו יכולים לשאול את עצמם למה זה קורה להם. הם היו יכולים להתלונן למה אברך צעיר צריך לבלות עם חמיו בבתי חולים במקום לצאת לירח דבש או לקטר. למה הבירוקרטיה בישראל כל כך מסובכת? אלא אבי שבמקום להתייאש ולהתמרמר, הם החליטו להפוך את הכאב האישי שלהם לברכה. חשבת אבי, מה היה קורה אם הרב צ'ולק לא היה מבלה בבתי חולים עם חמיו, והרב לופוליאנסקי לא היה זקוק למכשיר רפואי לבן שלו, וקרוב המשפחה של הרב פירר לא היה עובר התקף לב? חשבת כמה אנשים בעולם היו אז סובלים? חשבת כמה סבל הם חסכו לעולם עם הסבל הפרטי שלהם? אז נכון, הם נתקלו בקשיים, ונכון שהם גם לא ביקשו אותם. הקשיים האלה באו להם מהשמיים. אבל מה שבא מהארץ זו הבחירה שלהם מה לעשות עם הקשיים שבאו מהשמיים, והם החליטו להפוך את הסבל שלהם מכללה לברכה. אתה מבין אבי? הבחירה שלנו היא לא אם יהיה לנו קשה בחיים או לא. זה בידי שמיים. הבחירה שלנו היא מה לעשות עם הקשיים. האם לתת לקשיים ולכישלונות לייאש אותנו, או להשתמש בהם כדי להפוך את עצמנו להצלחה. ובשונה מהקשיים, זה תלוי בנו, וזה גם כתוב במפורש בפרשת השבוע. בפרשת ניצבים, אחרי שמשה רבנו מתאר בפני ישראל את הצרות שהם אמורים לעבור בגלות, הוא מסיים את הדברים שלו בשני פסוקים, שנאמר, והיה כי יבואו עליך כל הדברים האלה, הברכה והכללה אשר נתתי לפניך, והשבותה אל לבביך, ובהמשך הוא חותם בפסוק הבא. העידותי בכם היום את השמיים ואת הארץ, החיים והמוות נתתי לפניך, הברכה והכללה, ובחרת בחיים למען תחיה אתה וזרעך. אלא אבי שכאן עולות כמה שאלות. א', למה אחרי צרות אדם צריך לעשות חשבון ולהשיב אל הלב? זה מובן בהחלט, אבל למה צריך לעשות חשבון גם כשהכל מסתדר? האם לא היה נכון יותר לכתוב, והיה כי יבואו עליך כל הכללות האלה, והשבותה אל לבביך? למה כתוב הברכה והכללה? וחוץ מזה, תגיד, איך כל זה קשור לפסוק האחרון? החיים והמוות נתתי לפניך, הברכה והכללה, ובחרת בחיים למען תחיה אתה וזרעך. אולי תסביר לי איך הבחירה קשורה לברכה וכללה? והתשובה פשוטה. פה אבי, משה רבנו עונה לך על השאלה ששאלת אותי. בפסוק הזה משה רבנו מסביר לבני ישראל שלמרות שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם בלי להתייעץ איתנו,
יש משהו אחד שתלוי רק בנו. בפסוקים האלה משה רבנו מלמד שגם אם אין לנו שליטה על אירועי החיים, בכל זאת יש לנו מה לומר. אנחנו אומנם לא שולטים בהם, אבל בבחירה שלנו אנחנו יכולים להכריע אם אירועי החיים יהיו ברכה או קללה. בפסוקים האלה משה רבנו מלמד שלא הכישלונות שלנו יקבעו אם אנחנו קללה או ברכה, אלא הבחירה שלנו מה לעשות איתם. הוא מלמד שהקביעה אם אירועי החיים יהיו ברכה או קללה, תלויה רק בבחירה שלנו, ולכן הבחירה היא גם ברכה וגם קללה. היא ברכה אם הצלחנו, וקללה אם לא. והכי חשוב, משה רבנו מלמד שבעזרת הבחירה, ולא משנה מה יהיה, אפילו קללה אפשר להפוך לברכה. איך? כשאדם משתמש בקללה שלו כדי להביא ברכה לאחרים, ואז גם הקללה הפרטית שלו הופכת לברכה. הבנת, אבי? אני לא יכול לשנות את החיים שלך. אני לא יכול למחוק את ההצלחה שלך בישיבה, וגם לא את הכישלונות שלך בחיים. אתה יכול. וזה תלוי בשאלה אחת בלבד. מה אתה מתכוון לעשות עם הכישלונות שלך? האם תיכנע לכישלונות שלך ותשקע ברחמים עצמיים, או שאולי תחליט לאמץ את השיטה של הרב פירר, הרב לופוליאנסקי, הרב צ'ולק, ועוד אלפי יהודים טובים אחרים, שרק בזכות הכישלונות והצרות הפרטיים שלהם, העולם עוד ממשיך להתקיים, ועם כזאת הזדמנות, אבי, לא תחכה לשנה חדשה. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.